אחרי שהרבעתי את הכל, אז אני מכניסה אותם בשקית עם הבד. אני אעשה כמו שסיום, אחר כך אני אפתח אותה. בדרך כלל אני ממלאה את זה, אני סוגרת את זה חזק ומשאירה רווח 2 סנטימטר, 2 אצבעות שלי, רווח כזו, אני קושרת את זה בצורה כזו. אם אני קושרת בצורה כזו, זה יהיה כניסה, לא יהיה כניסה וזה יהיה אטום. וזה מתבשל בלי שייכנס שם מים. ככה אנחנו סוגרים קשר, עושים דבר כזה ומכינים. זה שקית השנייה.